אני יכול להגיד לך שאני באופן טבעי יש לי משהו הרבה יותר מלנכולי מהארק. כן? כן. בלוזי זאת אומרת, כן? ב... לא יודע, לא בלוזי זה כבר, אתה יודע, זה כבר הכיף של אחרי הצער. כן. אני מדבר, המלנכוליה שעוברת ממה שאני עושה, בשירים שלי, בדברים שלי. וזה הרבה פעמים גם בטקסטים. אני זוכר, נגיד, שפעם כתבתי איזשהו משהו, והארק אמר לי, אתה יודע, אני אומר בשיר, שיהיה חיוך, אפילו מר, אבל שיהיה חיוך. ומזה נולד השיר, תן חיוך. המשפט השלם שם, תן חיוך אפילו מר, גם אם בפנים בלב נשבר. אתה מבין, בעיניי, נגיד, משפט אחד כזה שלא היה מלא השראה עבורי. למרות שזה לא דומה לי. הנה, זו דוגמה לצד שהוא לא דומה לי. אני לא חושב שאני חייב לעשות דברים שאם הם מרים, אז שיהיה בהם חיוך. אין לי בעיה להיות מר, נקודה. רע לי, אז רע לי. אני רוצה להיות בתוך דברים. ואריק, כשאתה חושב על זה, אז באמת יש בו את הדבר, אולי זה הופך אותו לכל כך רחב, שהוא במובן הרוחני, הוא משהו מכיל, הוא משהו של הטוב, יש בו מינונים, הוא יודע איפה לעצור, הוא לא זורק את עצמו. הוא מפנה לך מקום שתבוא, אתה יכול להניח ראש אצלו. הוא לא בא להכביד עליך. זה, אני חושב שזה כן. זה דבר שונה, אבל שזה לימד אותי משהו כן. מאוד מעניין לדבר. זאת אומרת, אתה מדבר על פתיחות, על משהו מאוד אנושי, משהו מאוד... מאוד אנושי, כן. ומאוד... אני חושב שיש משהו ב-DNA של הקול שלו, כן. של טוב לב. הוא פשוט, יש לו קול... אתה יודע, אתה מרים טלפון, אתה מדבר עם, אדם שאתה לא מכיר, הוא אלמוני. יש לך דמיונות לגביו. לגבי איך שהוא נראה, זה יכול להיות שגוי, וזה בדרך כלל שגוי. אבל אתה שומע משהו מהנפש שלו, בסאונד הזה שיש בקול. אצל אריק אתה שומע בעיניי נורא חזק את הגבר, הטוב לב. תקופת התקליט אתם מופיעים שניכם. טוב, פה מדובר בבעיה נפשית של אריק, הוא אדם לא שפוי. כן. זאת אומרת, אני לא חושב שיש לזה מקבילה בעולם, שאומן עובד עם... אומן עם פרסטיג' ושם ונוכחות ואני לא יודע, כמו שלא, שהוא מחליט לחלוק את הקרדיט שווה בשווה, הוא עשה את זה עם שלום, עם מיקי, בכל פעם זה ממשיך להיות מדהים. איך שאתם הולכים לעבוד על תקליט שני, זה אומר מה, שאתה נכנס למעשה לעוד תקופה של יצירה יחד איתו? אני אין לי מושג מה זה, אני חייב לא לדעת מה זה. אם אני אדם מה זה אומר, אז שום דבר שאני רוצה יקרה. למה? אני אגיד לך למה אני שואל, כי אני מבין שאתה גם הולך על דברים שלך עכשיו, על הדיסק שלך, כן? א', זה לא הולך וזה לא עכשיו. כן. זה תמיד היה. זה היה לפני שהכרתי את הארק. כן. והוא היה זה שאתה יודע, בא ושם אותי באיזשהו פרונט. זה פשוט ממשיך לקרות. אתה יודע, זה אמור היה להסתיים לפני שהתחלנו בעצם את הדיסק. ואז התחלנו, זה חלק. האפיזודה הזאת עם אריק... כביכול, נגיד, מקצר את הדרכים, יכול להיות שאתה כתוצאה מכך תוכל לקדם יותר את הקריירה האישית שלך, או שזה לא... אלה דברים לא קשורים. אני, אתה יודע, טבע הדברים. אתה לא באת לראיין אותי קודם לפני שעבדתי. נכון. וכמוך רבים. אז אתה יודע, אז מן הסתם, זה ברור, זה שם אותי באיזשהו פרונט. זה גם אגב שם אותי בקו האש. זאת אומרת, יש תחרות מתמדת בין הטוב שאתה מקבל מהדברים לבין הדברים, האנרגיות הלא חיוביות, אתה יודע שהן ברורות, זה באנושי. המכלול האנושי הוא מורכב ובשבילי לרוך בלתי נסבל, אבל כזה. זאת אומרת, גם עם הסביבה הקרובה זה לא קל כשקורה לך, אם זה כאילו קצת, זה מעביר אותך לצד השני. עכשיו אתה שם. כאילו קודם היית פה איתנו, הנגן, בסובלים, באנדרגראונד, בזה, ותמיד אתה יודע, תמיד ללא מגשים, עד הסוף, יש את הפריבילגיה של הצודק. אני ממשיכה להיות בדיוק מה שאני. העניין הוא שמה שמשתנה, זה שכיוון שאתה בתוך הסביבה אתה חי, אז ברגע שאני מקבל תשדורות אחרות, משהו משתנה. פתאום אנשים שהם נורא רציניים, נגיד, בתחום.
אז ההתייחסות אליך פתאום נורא משתנה. אתה לא רק גיא הגיטריסט שמזמינים אותו לסשנים. איזה זה התייחסות אחרת? אז זה משפיע. אני לא חושב שבבפנים שלי ומי שאני, אז משהו באמת משתנה. אבל זה שכל הזמן הסביבה יש לה איזה... כן. אתה יודע. אז מה זה קו האש הזה? אתה צריך להוכיח משהו? קו האש הזה הוא לי הוא קצת קשה. כן. מה זה, אני צריך להוכיח משהו? אני צריך להוכיח שיש לי אפוד מגן שהוא מספיק חזק. לקבל גם את האהבה וגם את ה... את הדברים שהם לא אהבה. כן. וזה עוד מתי אנחנו נראה, אם נראה בקרוב, דיסק שלך, הופעה שלך? אני מאמין שמשהו כמו עוד חודש וחצי, חודשיים יהיה סינגל ברדיו. ואז אתה יודע, הסיפור הרבה. אלה הדברים שנמצאים עכשיו בסדר העדיפויות שלך? כן, אבל תמיד הדבר הכי חשוב ומרכזי וקלישאתי להגיד, כן. שזה הדברים עצמם והשירים. אתה יודע, זאת אומרת, צריך להרגיע כל הזמן, להרגיע את הרעש שזה מייצר. הרעש של המרגנות, יחסי ציבור, זה כמובן נורא חשוב בעולם שאנחנו חיים בו, הפאזל הצפוף הזה, שמנסים לדחוס אליו כמה שיותר אינפורמציה, יש כבר הרבה אנשים, כבר הרבה יוצרים. אבל להישאר בפוקוס. יש איזה מורה מאוד טוב, דרך אגב, אם נסגור את מעגל הארץ. כן. זה מורה מאוד מאוד טוב, מאוד ותיק ומאוד נקי, שלא מעורה ולא מתערבב במה שלא צריך, לפעמים אפילו במה שצריך הוא לא מתערבב. אבל הוא... השאלה כמה אתה הולך ללמוד ממנו. אין לי מושג. אני לא יודע. אוקיי, תודה רבה. על הכיף, תודה. מדברת לעצמה, אני שונא